נח? אני אתם מקונן. אז יופי, אז אני עשה לי תאי. אז אין לך. או, הנה, מה יש? יש לה טוב. את רוצה תאי? אני לא, תשתי יד. בטוח? זה... זה הדגים? איך היא הדגים? לא. מה? איך אני עושה תאי? דיון. אני יודעת איפה יש. אני גאו. בסדר. לא, לא. ערב. אז אתה מספר לזמורת מנגנת, ובוא נקנה אני אישה. אני שומע, אני שומע. מה? אני שומע. בואי נשמע. עושים את זה? מהיכרותך עם חנוך. בסדר? להגביר? כשיושבים ועובדים על דבר כזה, אומרים כל הזמן ברקע, זה אותי, הוא היה אוהב את זה, הוא לא היה אוהב את זה, או שמתנתקים ואומרים לו, די, אנחנו הולכים עם יצירה משלה. מישהו ברומן שבערב בשמונה וחצי בצד תל אביב. תודה רבה לך. כן. יוני, שגר. לתקור. בוקר טוב, רחובות. לילה טוב, ישראל. פסטיבל פוליגר ליצירה ישראלית יופית פתח הערב בבית הקונפדרציה בירושלים. שלום למנהל אומנותי יפי בניה. את ספר שלמדתי כשהייתי קטנה, רק בצרפתית הכל. כל הזמן הוא צרפתית.
אתה יפה היום? לא נכון. עכשיו אתה יפה? אל תדברי. אני גם שמחה להיות פה. אני לא רגועה. בסדר, אז מותר לך להיות לא רגועה. בואי נהיה לא רגועות. אני לא רגועה. אז תפקי, סבתא. בואי נפקיע ביחד. בסדר. למה אני מוכן? מה? כל השיניים יפלו לי. יפלו לך השיניים? למה? אני אחזיר אותם. אוי, מה? כן. מה? מה? הסתכל. אמא, אופה נלס לפיצ'ו ואני נלס לבית ראש. עכשיו. את יכולה לפקוט, זה בסדר. לא, אני ככה היום. לא משנה, ככה את. לא משנה למה. גם אני לפעמים ככה. יש ימים כאלה. רגע. אני יכולת שם? הרגליים כואבות לי. הרגליים כואבות? לעשות לך את מה שאני עושה לך? כן. איפה כואב פה? עד למטה. הרגל אני מכולה. פה? אין לי ערך פה. אני יודע. למה אני מרגישת כל כך? אני לא יודעת למה. איך עדיין חמוד? אני חמת לך לך פה. אל תדאגי, אני מוכן. Yeah.
סבתא, איזה יפה את? את יפה. כן. מה שאני רוצה לשאול, אני לא נשואה.
ובדיוק אז במקרה הכרתי את ה... נו? את נו? את סבא שלך, את סבא. מה, את סבא? סבא. את גדי? בדיוק אני הכרתי אותו. ואימא שלי באה שכרה נראה, אני אקח אותך עם... למישהי שתתן לך חתן, אני לא יכולה, את 23, מחתן זה לא יכול להיות. והמחור הזה, כנראה בעלת הבית, אני חיילה, סיפרתי לה שחורים שלי גרמו לה תלמיד, אז הוא ידע שאני צריכה לבוא עם ההורים שלי. ויום אחד, אמרתי שאפשר לשים לך עכשיו רדיו, אם את רוצה. אה, כאן. את רוצה? אין לך חשק? כדי לך לשכב. לך לשכב? אז תקחי שלוק תה ואז תלכי לשכב. נראה לי את עייפה, את צריכה לנוח. לא אראה אותך, יהיה לי קשה. מה? שאני לא אראה אותך, יהיה לי קשה. יהיה לך קשה שאת לא תראי אותי? כן. מה זאת אומרת? כשאני אראה אותך. כשאני אלך? כן. אבל עוד לא הלכתי, רגע. מסתם אני מנצלת יותר מדי. מה זה? מנצלת אותך. את עוצרת אותי? מנצלת אותך. מנצלת אותי? מה? השתגעת? סבתא, מה זה שטויות האלה? לא שטויות. באמת שנשאר לך בעיות. מה? נשאר לך בעיות. די, סבתא, אני אוהבת לבוא לפה ואני אוהבת להיות איתך. בסדר. מה לעשות שאת בגיל... גילה. גיל. איזה גיל? גיל מבוגר. אה. אוי, מגיל צעיר אני זוכרת, היינו נכון ביחד. ציפורים זה ציפור, אתה? אני אוהבת לבוא לפה, את לא מנצלת אותי. אני אוהבת להיות איתך. טוב.
פתאום נזכרתי. יש שיר על החם הזה. אני מתנות שיר כולה. שרנו בשתי קולות. יום, יום. זהו, זה שיר.